יש רק מתחיל להתארגן, 8 דקות עד שהמונית למטה, 7 חברים בלימוזיין. לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה, 5 בחורות נכנסו לרחבה, 4 שניות נכנס למות של מכונה, 3 מהתפוסות, 2 בתמונה. חייב להאמר על האחת הנכונה, חייב להאמר על האחת הנכונה, חייב להאמר על האחת הנכונה. שתי אפשרויות פה לידי ברונטה, זורק את הכדור, מנצח ברולטה, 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 ברולטה.